This is a reading of the story of Genesis in Hebrew with English subtitles provided. Bereshit bara Elohim et hashamayim ve et haaretz. Va'aretz hayta tohu vavohu, v'choshech al pnei tohom, v'ruach Elohim merachefet al pnei hamayim. V'yomer Elohim, yehi or, v'yehi or. וירא אלוהים את האור כי טוב, ויבדל אלוהים בין האור ובין החושך, ויקרא אלוהים לאור יום, ולחושך קרא לילה, ויהי ערב, ויהי בוקר, יום אחד. ויאמר אלוהים, יהי רקיע בתוך המים, ויהי מבדיל בין מים למים, ויעש אלוהים את הרקיע, ויבדל בין המים אשר מתחת לרקיע, ובין המים אשר מעל לרקיע, ויהי כן. ויקרא אלוהים לרקיע שמיים. ויהי ערב, ויהי בוקר, יום שני. ויאמר אלוהים, יקבו המים מתחת השמיים אל מקום אחד, ותראה היבשה. ויהי כן. ויקרא אלוהים ליבשה ארץ, ולמקווה המים קרא ימים. וירא אלוהים כי טוב. ויאמר אלוהים, תדשא הארץ דשא עשב מזריע זרע, עץ פרי עושה פרי למינו, אשר זרעו בו על הארץ. ויהי כן. ותוצא הארץ דשא עשב מזריע זרע למינהו, ועץ עושה פרי אשר זרעו בו למינהו. וירא אלוהים כי טוב. ויהי ערב, ויהי בוקר. יום שלישי. ויאמר אלוהים, יהי מאורות ברקיע השמיים להבדיל בין היום ובין הלילה, והיו לאותות ולמועדים ולימים ושנים, והיו למאורות ברקיע השמיים להאיר על הארץ, ויהי כן. ויעש אלוהים את שני המאורות הגדולים, את המאור הגדול לממשלת היום ואת המאור הקטן לממשלת הלילה, ואת הכוכבים. ויתן אותם אלוהים ברקיע השמיים להאיר על הארץ, ולמשול ביום ובלילה, ולהבדיל בין האור ובין החושך. וירא אלוהים, כי טוב. ויהי ערב, ויהי בוקר, יום רביעי. ויאמר אלוהים, ישרצו המים שרץ נפש חיה, ואוף יעופף על הארץ על פני רקיע השמיים. ויברא אלוהים את התנינים הגדולים, ואת כל נפש החיה הרומסת אשר שרצו המים למיניהם, ואת כל עוף כנף למיניהו, וירא אלוהים כי טוב. ויברך אותם אלוהים לאמור, פרו ורבו, ומילאו את המים בימים, והעוף ירב בארץ. יהי ערב, ויהי בוקר, יום חמישי. ויאמר אלוהים, תוצא הארץ נפש חיה למינה, בהמה ורמס וחייתו ארץ למינה. ויהי כן. ויעש אלוהים את חיית הארץ למינה, ואת הבהמה למינה, ואת כל רמס האדמה למינהו. וירא אלוהים כי טוב. ויאמר אלוהים, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. וירדו בדגת הים ובעוף השמיים ובבהמה ובכל הארץ ובכל הרמס הרומס על הארץ. ויברא אלוהים את האדם בצלמו, בצלם אלוהים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם. ויברך אותם אלוהים, ויאמר להם אלוהים, פרו ורבו ומילאו את הארץ וכבשוה. ורדו בדגת הים ובעוף השמיים ובכל חיה הרומסת על הארץ. ויאמר אלוהים, הנה נתתי לכם את כל עשב זורע זרע אשר על פני כל הארץ, ואת כל העץ אשר בו פרי עץ זורע זרע, לכם יהיה לאוכלה, ולכל חיית הארץ, ולכל עוף השמיים, ולכל רומס על הארץ, אשר בו נפש חיה, את כל ירק עשב לאוכלה. ויהי כן. וירא אלוהים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד, ויהי ערב, ויהי בוקר, יום השישי.
ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם. ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה. וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את היום השביעי ויקדש אותו. כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשו. אלה תולדות השמיים והארץ בהיברם. ביום עשות אדוני אלוהים ארץ ושמיים, וכל שיח השדה תרם יהיה בארץ, וכל עשב השדה תרם יצמח. כי לא המטיר אדוני אלוהים על הארץ, ואדם עין, לעבוד את האדמה, ועד יעלה מן הארץ והשקע את כל פני האדמה. וייצר אדוני אלוהים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי אדם לנפש חיה. ויתה אדוני אלוהים גן בעדן מקדם. וישם שם את האדם אשר יצר. ויצמח אדוני אלוהים מן האדמה כל עץ נחמד למראה, וטוב למאכל, ועץ חיים בתוך הגן, ועץ הדעת טוב ורע.